שלום וברכה וערב טוב. נתבונן היום בשאלה מאוד מרכזית בחייו של כל אדם, הן לפני החתונה והן לאחר החתונה, האם אנחנו מתאימים? לפני החתונה יש את הספק הדי ברור, הרי אנחנו הולכים כעת לשותפות קבועה, האם אנחנו עתידים לחיות ביחד באופן שנהיה מאושרים, מתאימים אחד לשני. ולאחר החתונה, שאלות שצפות ועולות, האם לא עשינו טעות, האם הבחירה הזו הייתה נכונה. אנחנו נעסוק בעיקר בקטע הזוגי, אף על פי שיש לזה השלכות גם להתאמה במקומות אחרים, כמו למשל מה קורה כשאנחנו מגלים שהשכן הוא לא בדיוק לפי טעמנו, השכן או השכנה, ומתחילים להתעורר מתחים. העובד שיושב לידי שם במקום העבודה, בעמדה הסמוכה, לא בדיוק מתאים לסגנון, לאופי שלי. כיצד באמת ניתן לדעת האם בני זוג מתאימים זה לזה לפני החתונה ומה עושים לאחר החתונה, ובכלל איך מתמודדים עם מצבים ששניים מרגישים אנחנו לא מתאימים ולא בדיוק מסתדר, אז מה זה אומר שוברים את הכלים, האם נפרדים? בתורה, כאשר הקדוש ברוך הוא מדבר על בריאת האדם הראשון, הניסוח שמופיע בפסוק הוא ניסוח שנראה כסותר זה את זה. כתוב שם שהקדוש ברוך הוא אומר, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. כל מי שרואה את הפסוק הזה מיד נעצר. עזר או כנגדו, אלה שני דברים שסותרים זה את זה. עזר זה אומר שיש התאמה, עוזרים אחד לשני, כנגדו מדובר בניגוד, מה זה עזר כנגדו? אבל טעות גדולה לחשוב שבני זוג צריכים להיות זהים. יש התאמה, שזה עניין אחד בפני עצמו, האם אנחנו מתאימים זה לזה, ויש עניין שונה לחלוטין, האם אנחנו זהים? בני זוג לא צריכים להיות זהים, כך מלמדת התורה, כי לפעמים שניים זהים שנמצאים תחת קורת גג אחד, עלולים להיות חסרים. דווקא השוני, דווקא ההבדלים שיש בינו לבינה ובינה לבינו, אלה ההבדלים שיכולים לתת את השלמות. לכן התורה משתמשת במילים, אעשה לו עזר, מי שיעזור לו, אבל איך? על ידי כנגדו. דווקא על ידי השוני שיש בין איש לאישה, הם משלימים אחד את השני. זה נכון בכללות, גבר אישה הם שונים גם בתכונות האופי, גם מבחינת מבנה הגוף, גם פיזית, גם נפשית, מכל הבחינות הם שונים, אבל משלימים אחד את השני. וגם מבחינת ההתמודדות היומיומית, כשבאופן פרטי, לא רק במישור הכללי של גבר אישה, אלא גם במישור הפרטי, כשמנסים לבחון את האופי, יושבים בפגישות, נפגשים, מדברים, מכירים יותר, מגלים שיש הבדלים בינינו, ולא פעם זה גורם לרתיעה. נתרגם את הדברים יותר לפסים מעשיים. מה קורה למשל כשבחור מרגיש, אני יותר מדי עדין, והיא תקיפה, לטעמי על כל פנים. יכול להיות שכלפי העולם היא בסדר גמור, אבל אני מרגיש שהיא יותר מדי סמכותית, היא יותר מדי החלטית, ודווקא אני, שאני כל כך עדין וכל כך רגיש, ועד שאני מקבל החלטה זה לוקח לי זמן, אז מה, אז אני מתחתן עכשיו שהיא אמורה להיות הגבר בבית, היא תתחיל פה לנהל את העניינים? זה עניין שמאוד מרתיע גברים שיש להם עדינות מסוימת. ייתכן שהוא צודק, שבאמת היא לא בשבילו, אבל לפני שהוא מחליט שהוא חותך את הקשר הזה, צריך לשקול היטב, אולי דווקא היא זו שאני צריך אותה לחיים. אולי היא זו שתשלים אותי דווקא בגלל שהיא כנגדי. היא לא זהה, אבל יחד נוכל ליצור שלמות אחת. נתאר לעצמנו הורים ששני בני הזוג זהים לחלוטין בעדינות שלהם. קשה להם לקבל החלטות, קשה להם להטיל סמכות, משמעת. איך הילדים התפתחו בבית כזה? כשאבא לא מסוגל לעמוד על שלו ואמא לא מסוגלת לעמוד על שלה. שניהם רכים ועדינים ורחרוכיים. לעתים, אף על פי שאתה אמנם הגבר שאמור להיות הסמכותי והמוביל,
אבל אם יש בך עדינות יתרה, ייתכן שהיא זו שתשלים אותך. אז נכון שיהיה לזה מחיר, שלפעמים אתה תרגיש שהיא תופסת את מקומך, אבל אולי זה משתלם, אולי כדאי. את היסוד הזה רואים בדברי המקובלים, כידוע בעולם הטבע, דיברנו על כך באחד השיעורים בעבר, כל צבע מבטא ספירה מסוימת. יש 10 ספירות עליונות, צינורות שפע רוחניים, כל ספירה מייצגת צבע מסוים, ובעולם הטבע הצבעים בעצם שייכים לעולם הספירות. כל מה שאדום בטבע, לאיזה ספירה הוא שייך? ספירת גבורה. זה דינים, זה חוזק. כמו יין, כמו דם, כמו בשר, כל אלה שייכים לדין שבטבע, לספירת גבורה. לעומת זאת, מה שלבן בטבע או שקוף, זה שייך לספירת חסד. למשל, חלב, מים, כל אלה שייכים לחסד. החלב מגדל, המים מנקים, משקים, מצמיחים, מתהרים. אלה שני עניינים קיצוניים בעולם הטבע. אפילו בגוף האדם יש לנו כדוריות אדומות וכדוריות לבנות. הכדוריות האדומות שייכות לגבורה, הכדוריות הלבנות, שהן בעצם שמחסלות את החיידקים ושומרות על הגוף, הן שייכות לספירת חסד. כך גם בפירות ובירקות, כל מה שאדום בטבע, כמו הגווניה וכדומה, הם מועילים לגוף למה שאדום בגוף שלנו. למשל הגווניה או הבטיח וכדומה, בריאים מאוד לדם, לטהר את מחזור הדם, ללב. לעומת זאת, כל מה שלבן בעולם הצומח, כמו שום, בצל, התפקיד שלהם בדיוק כמו הכדוריות הלבנות שבדם. השום מכונה ברפואה אלטרנטיבית בשם אנטיביוטיקה טבעית. השום מחסל את החיידקים שבגוף, הבצל מטהר, מנקה. הכל מקביל אחד לשני. בתורת הקבלה מוסבר מדוע אסור לנו לא רק לאכול בשר בחלב, אלא אפילו לא לבשל בשר בחלב. בתורה כתוב לא תבשל גדי בחלב אמו. אפילו לבשל, אבל אני לא אוכל, רק מבשל. אסור לבשל בשר בחלב. אני רוצה לתת לבעלי חיים שיוכלו. אומרת התורה, אל תבשל. למה? מסבירים חכמי הקבלה, הבשר שייך לאיפה? לאיזו ספירה? גבורה. החלב? חסד. האדם, אומר הזוהר הקדוש, כל אחד מאיתנו, הוא סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. כל פעולה שאנחנו עושים כאן, בממד הרוחני של הבריאה, יש לזה השלכות. כל מצווה או עבירה שאנחנו עושים, אם זה חסד, נתינה, שבת, תפילין, טהרת המשפחה, כל פעולה שאנחנו עושים כאן משפיעה ביקומים רוחניים שהם מקבילים ליקום שלנו. כשיהודי בעולם הזה לוקח בשר, מבשל אותו עם חלב, בשורשים הרוחניים הוא יוצר קצר בין ספירת גבורה לספירת חסד. יש כאן ניגוד גדול, והחיבור הזה, אפילו שהוא רק מבשל כדי לתת לבעל חיים, הוא לא מתכוון לאכול. החיבור הזה יוצר קצר, יוצר נזק בממד הרוחני של הבריאה, ויש לזה השלכות גם למה שקורה כאן בעולם הזה. שבזה מסבירים המקובלים את הפסוקים בתורה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ונתתי גשמכם, שלום, בריאות, ביטחון, מה הקשר בין זה לזה? זה הקשר, אנחנו פועלים כאן, מפעילים למעלה, התוצאות לאחר מכן ניכרות כאן. אבל לעומת זאת, בליל שבת כתוב שעל פי הקבלה, כאשר מקדשים על היין, הרי יש מצווה על כל גבר או אישה, לא רק גבר, גם אישה, אם אין גבר בבית, האישה עושה את הקידוש. כמו שאם אין אישה בבית, אז הגבר הוא שמדליק נרות שבת ומברך. חילקו את שתי המצוות האלה, שהאישה תדליק נרות שבת, יש לזה כמה סיבות, והגבר יקדש על היין. אבל אם אין גבר או אין אישה, שניהם עושים גם את זה וגם את זה. אז לוקחים את היין, ומקדשים על היין. מצווה מהתורה בעשרת הדיברות כתוב, זכור את יום השבת לקדשו. מה זה זכור? הזכר. צריך להזכיר בפה בכניסת השבת, שזה הקידוש על היין, וביציאת השבת, שזוהי ההבדלה שמברכים. שתי אלה מצוות מהתורה. מה שמקדשים בבוקר, לאחר שחוזרים מהתפילה בבית הכנסת, או בכל מקרה כשקמים בבוקר מקדשים על היין, מי שלא מתפלל בית כנסת, מתפלל בבית, מסיים את התפילה, מקדש, זה תקנת חכמים. לאחר הלילה, שהלילה עושה כאין הפסק כזה באמצע השבת, לכן מקדשים. אבל זוהי תקנת חכמים. מהתורה, החיוב לקדש הוא בליל שבת והבדלה במוצאי שבת. כותבים המקובלים, כשמוזגים את היין, לפני שמקדשים, טוב לטפטף 3 טיפות של מים אל תוך היין, ואז לקדש. למה? מה העניין בזה?
בלשון המקובלים זה נקרא למתק את הגבורות בחסדים. היין הוא גבורה, יש בו עוצמות. המים הוא חסד. אז אמנם מקדשים על היין כדי לכבד את המעמד של הקידוש, במעמד מכובד מוזגים יין, לא קולה או מים, יין מכובד. אבל מצד שני לקדש רק על גבורה, לא רצוי, גבורה זו קיצוניות אחת, צריך לאזן. לכן מטפטפים מים לתוך היין, כדי לאזן זה נקרא למתק את הגבורות בחסדים. שלוש טיפות המקובלים מסבירים. אבל השאלה מיד מתעוררת, למה בבשר בחלב אנחנו אומרים, אל תערבב, אל תבשל, אתה יוצר קצר, כי זה חסד וזה גבורה. ואילו ביין ומים, אדרבה, תערבב, זה טוב, אתה ממתק את הגבורות בחסדים. מה ההבדל בין זה לזה? התשובה היא בדיוק כמו שהזכרנו קודם בקטע של הזוגיות. יש ניגוד שהוא משלים אחד את השני, יוצר איזון, ויש ניגוד שגורם לקצר, גורם לפיצוץ, שזה כבר לא טוב. כאשר הניגוד הוא קיצוני, הבשר והחלב, שניהם באים מעולם החי. גם הבשר בא מעולם החי, גם החלב בא מעולם החי. כשאנחנו מבשלים את הבשר בחלב ביחד, קל וחומר, אם אוכלים אותו, אנחנו יוצרים קצר, יוצרים ניגוד, כי הניגוד בעצם הוא קיצוני. לעומת זאת, היין שבא מעולם הצומח, הוא אמנם גבורה, אבל הוא גבורה רכה. הוא לא כמו דם, הוא לא כמו בשר, הוא גבורה רכה. המים שבאים מעולם הטבע הם חסד רך. מערבבים אותם ביחד, אדרבה, יוצרים איזון בין זה לזה. וזה מפתח גדול לזוגיות, כאשר רוצים לפני החתונה לבחור בן זוג או בת זוג ושואלים, האם מתאים לי או לא? אנחנו לא זהים. ייתכן שטוב מאוד שאתם לא זהים. יש אנשים שמתעכבים המון שנים כי עדיין לא מוצאים אדם שכשיסתכלו עליו הוא ייראה כמו שהוא מסתכל בראי. הוא רוצה ממש קופי שלו. זו טעות. מי אמר צריך לחפש את הקופי של עצמנו? צריך לחפש סוג של שינוי, אבל שינוי שמשלים ולא ניגוד שגורם חלילה לקצר בין, לפעמים ההבחנה מאוד דקה בין זה לזה, לא קל להבחין, ואם יש ספק צריך להתייעץ, לשאול. כאן אני רוצה להדגיש, כשמדברים על להתייעץ ולשאול, אין הכוונה להתייעץ ולשאול בהתאמה בשמות. יש כאלה שכאשר רוצים לדעת האם אנחנו צריכים להתחתן או להיפרד, שואלים, לי קוראים כך, לה קוראים כך, האם להתחתן או לא. אמנם יש ספרים שעוסקים בחישובים האלה. איך לערוך את החישוב כדי לראות האם יש התאמה בשמות. אבל בעולם הישיבות מתרחקים לחלוטין מבחינות ובדיקות מהסוג הזה, כי העניין יותר מדי סבוך מכדי להכריע הכרעה כל כך גורלית ונכבדת כמו עניין של זוגיות על פי התאמה בשמות. לכן, את העניין של השמות והמיסטיקה הזו צריך להניח בצד, אלא יותר לבחון בצורה עניינית האם אנחנו הולכים לחיים טובים ומאושרים ביחד או לא. אנחנו הערב מדברים יותר על ההתאמה כשרואים שוני, אבל באתר הידברות יש הרצאה שנקראת זיווג גורל או בחירה, שם הרחבנו בעניין הזה של איך לבחון ולבדוק האם בן הזוג או בת הזוג מתאימה. הזכרנו שם שיש ארבעה מבחנים שצריך לבחון. האחד, האם יש לצד השני מידות טובות, כלומר הוא לא טיפוס עצבני מדי, יש טוב לב, נותן, מעניק, והדגשנו שם באותה הרצאה שטעות לבחון ולבדוק איך בן הזוג מתנהג עם בת הזוג, או להפך, כי אם הוא רוצה אותך, אז הוא יהיה מלאך. לא זו הבדיקה. צריך לבחון איך הוא מתנהג בסביבה הטבעית שלו, עם אחיו, עם הוריו, בעבודה, עם אנשים ברחוב. אם רואים שכלפי כל העולם הוא אדם בעייתי, ורק כלפייך הוא בן אדם טוב, זה אומר שזה עד החתונה. כי הוא רוצה להשיג אותך. למחרת החתונה, מתנהג איתך בדיוק כמו כולם. וכן להפך, היא כלפה. לכן צריך לבדוק איך הוא מתנהג בסביבה הטבעית. הדבר השני שהזכרנו שם, לבחון ולבדוק את מידת היראת שמיים של האדם, ביראת שמיים יש דרגות דרגות, אבל יראת שמיים זה נושא שהוא קריטי בזוגיות. הדבר השלישי, האם יש נעימות בשיחה, כשיושבים לדבר, האם כיף לנו לדבר, נעים לדבר, בסך הכל מתחתנים, צריכים שיהיה שיח נעים ביניהם. את זה כבר בודקים במהלך הפגישות. שני הראשונים חשוב לבדוק לפני שנפגשים בפעם הראשונה. לערוך מחקר על אותו אדם לפני שפוגשים אותו, לברר, לוודא איך המידות שלו, איך התכונות שלו, איך היראת שמיים שלו. אבל נעימות בשיחה זה דבר שבודקים בפגישה עצמה. והאם המראה החיצוני נוח, לא צריך יותר מדי יפה או יותר מדי יפה, נעים להם ביחד. אז באופן כזה כשיש את ארבעת אלה ומרגישים את הכימיה, יוצאים לדרך. רק מה קורה כאשר יש
ניגוד בתכונות האופי. כלומר, לא מדובר ברע או טוב, אלא טיפוס שקט או טיפוס תוסס. שאלות מהסוג הזה, שאי אפשר להגדיר אותם כעניין טוב או רע. השאלה אם אנחנו מתאימים. בזה צריך לבחון האם אנחנו ניגוד מקצר, כלומר שבמשך החיים אני לא אוכל לסבול לחיות עם בן אדם כזה, כי הניגוד כל כך גדול, כמו בשר בחלב, יש כאן קצר, לא מתאים. או שמה אנחנו כמו מים ויין, שאומנם יש כאן ניגוד, אבל הניגוד הזה משלים, יוצר הרמוניה, יוצר שלמות, שעל זה אמרה התורה, אעשה לו עזר כנגדו. כלומר, לא צריכים לחפש זהות, צריך לחפש התאמה. זה יסוד גדול לפני החתונה. מה קורה אם אנחנו כבר נשואים ומתברר שטעינו? כמו שבדרך כלל רוב הזוגות לאחר החתונה טוענים שזה לא מה שחשבתי, ציפיתי לכך ומצאתי דבר אחר, הניגודים יותר מדי גדולים בינינו. אמנם כבר דיברנו על כך בעבר, שבדרך כלל הטעות הגדולה שלנו אחרי החתונה, שאנחנו מתעלמים מכל המעלות שהיו כל כך חשובות לנו לפני החתונה, והמבט מתרכז רק בחסרונות. לפני החתונה חיפשנו הרבה נתונים שאת רובם מצאנו בבן אדם, גם אם זה לא היה מושלם. רוב הנתונים היו, לכן התחתנו. לאחר החתונה זה תרגיל שהיצר הרע עושה לנו, שכל הדברים הטובים שבעבר כל כך חיפשנו, מתקבלים כעת כמובנים מעליהם. כלומר, כבר לא רואים את המעלה, ודאי שהיא צריכה להתנהג כך, אלא מה? ואז המבט מתרכז, המצלמה, לאיפה היא הולכת, דווקא לאותן נקודות שאיתם אני לא... שם פתאום אני רוצה שהיא תהיה מושלמת. אבל יש גם הפתעות לפעמים. מה קורה באמת אם לאחר החתונה מתברר שהבן אדם לא כמו שחשבנו, או שהכרנו את החיסרון הזה לטעמי על כל פנים, אבל לא ידעתי שהחיסרון הזה יהיה כל כך חמור, או לא ידעתי שזה כל כך יפריע לי, חשבתי שנסתדר וזה מאוד מפריע לי. מה קורה באמת לאחר החתונה כשמגלים שאין התאמה ככה בגדול מבחינת התחושה הטבעית? רוב האנשים בעולם, רוב הזוגות בעולם, טועים בכך שהם מנסים לשנות את השני. חושבים שזה הפתרון. הפתרון, אין מה לעשות. אם אני לא מסתדר עם זה, זאת אומרת שהיא צריכה להשתנות, שהוא צריך להשתנות. ואז יוצאים למאבק עיקש כדי לנסות לשנות. ב-90% מהמקרים לא מצליחים, ורק מגיעים לתסכול, לאכזבות, אבל זה נראה הפתרון הטבעי. אני לא מסתדר, אז הוא צריך להשתנות. אבל יש כמה נקודות למחשבה שכאשר מתבוננים בהם מגלים שהם הרבה יותר פשוטים, הרבה יותר קלים מאשר לנסות לשנות את השני, ומגיעים לפתרונות הולמים שהופכים להיות רגועים ומרוצים ומאושרים מהחיים. זוהי בכלל נטייה אנושית שכשיש לאנשים בעיות נוטים לפתור את הבעיה על פי מה שמיד עולה בראש. אבל לפעמים עם קצת מחשבה מגלים שיש פתרונות הרבה יותר טובים מאשר מה שעלה במבט הראשון, ואנחנו שנים עובדים על אותו עניין ולא משיגים שום דבר. סיפר פעם ראש הישיבה, בישיבת פורת יוסף שלמדתי, הוא הרי נולד בירושלים וגדל עוד לפני קום המדינה. כשהכריזו על הקמת המדינה וחילקו תעודות זהות לכל האזרחים שבארץ, כל אחד קיבל מספר של תעודת זהות, היה זקן אחד בשכונה שהסתובב בין מכריו והיה מתייעץ איתם. הוא אומר, הם הרי לא יודעים מה הגיל האמיתי שלי. מה שאני אומר זה מה שירשמו בתעודת זהות. מה אתה אומר? עדיף לומר את הגיל היותר מאוחר, נוסיף כמה שנים ואז אני מקבל ביטוח לאומי יותר מוקדם, או שעדיף לתת תאריך של כמה שנים לפני ואז אני מרוויח דברים אחרים? אחד אומר לו, תצהיר יותר מאוחר, זה משתלם יותר. אחרים, תקדים יותר. ראה שהוא מסתבך, אמר, נלך לרב, נתייעץ עם הרב. ניגש לרב השכונה, אמר לו, כבוד הרב, אני אתן תאריך מאוחר או מוקדם? אמר לו, מה דעתך לתת את התאריך האמיתי? אמר לו, כבוד הרב, על זה לא חשבתי, לא עלה בדעתו. כן, אנשים מחפשים את הסיבובים, תלך ישר. אומרים שבארצות הברית הגיע אדם אחד לרב הקהילה, אדם עשיר מאוד, ואמר לו, כבוד הרב, אני רוצה להתחיל לבוא בשבתות לבית הכנסת, אבל אני רוצה שתכריז עליי שאני כהן, תעלה אותי כהן. אמר לו, הרב, זה לא עובד בצורה כזו, אתה לא יכול להיות כהן. כעס, אני רוצה שתכריז עליי שאני כהן. הרב מנסה רבע שעה להסביר לו שלא ייתכן, אי אפשר. אמר לו, כבוד הרב, כמה זה יעלה? $10,000? כך, מה הבעיה? תכריז עליי. אמר לו, תבין, זה לא שייך, יש הלכות, אי אפשר ללכת נגד ההלכה. הרים צעקות, התחיל לכעוס ולנזוף.
בסוף הרב אמר לו, תסביר לי, למה כל כך חשוב לך להיות כהן? אמר לו, כבוד הרב, תראה, הסבא שלי היה כהן, האבא שלי גם כהן, אני גם רוצה להיות כהן. אמר לו הרב, אם כך, אתה כהן. אמר לו, ידעתי, קצת כסף, קצת צעקות, הכל יסתדר. אדם שמפעיל את החשיבה מגלה בלי יותר מדי להסתבך, יש פתרונות פשוטים שאפשר להגיע אליהם. בעניין הזה, שזו בעצם הבעיה המרכזית של רוב הזוגות בעולם, שלאחר שנשואים מרגישים אין התאמה בינינו וזה לא הולך ומנסים לשנות את השני, יש כמה עצות טובות בזה שחז"ל נתנו לנו. עצה ראשונה, לראות את החיובי במה ששונה. כמו שהזכרנו קודם, לפעמים דווקא בגלל שהוא שונה ממני, אני יכול להרוויח מזה. למשל, הטבע של הגבר בדרך כלל, הוא מציב מטרה והוא חותר להגיע אליה. האישה משתדלת יותר לפעול בהרמוניה, מתבוננת יותר בפרטים. זכר מלשון הזדקרות, מציב מטרה והוא דוהר לשם. האישה נקבה מלשון נקב, יותר בוחנת מסביב, בודקת מה קורה שם מסביב. לפעמים כשגבר כועס למשל על שכן ורוצה ללכת ולהיאבק ולהילחם, והוא מרגיש שכך צריך להיות, אשתו עוצרת אותו. אבל אתה כעת תחולל מהומה, ואז מה יגידו ומה יאמרו, או שהוא נפגע ממישהו, אז הוא לא רוצה יותר ללכת לבקר שם. אבל האישה מנסה, תחשוב קצת מסביב, והוא כועס עליה שאת תמיד הולכת נגדי, והיא מנסה לשכנע אותו בכל זאת. בסופו של דבר מגיעים לאיזון הנכון, הוא יוצא מאוד כעוס. למה אשתי לא הולכת איתי בראש שלי? תפעיל את המחשבה. הרי על ידי האיזון שהיא נתנה לך, אתה מרוויח בסופו של דבר. לך יש קו בחיים להציב מטרה ולדהור לשם. היא כאישה, יש לה הסתכלות שונה. אז נכון שהיא לא בדיוק בראש שלך, אבל תראה את החיובי במה ששונה ממך. גם אם הפעם אתה בטוח שאתה צודק והיא טועה, אבל תשחזר כמה מקרים היו בעבר, שלאחר שהיא התערבה ואיזנה אותך, אתה אמרת לעצמך אחרי חודש, אחרי חודשיים, כמה טוב שאז עם ההתלהבות והלחץ והכעס לא הלכתי לעשות את מה שאני רוצה. כמה טוב שהיא איזנה אותי. אותו דבר להפך, לפעמים אישה מרגישה שבעלה לא מבין אותה. היא מנסה להסביר ומפרטת, והוא מחליט וקובע. לפעמים היא צריכה גם כן את מי שייתן לה את הדחיפה, כדי שהדברים יעשו. לא שכל הגברים הם כך וכל הנשים הם כך, תמיד יש כאלה ויש כאלה. אבל בסך הכל, כשרואים את החיובי במה ששונה, הרבה יותר קל להתמודד. כלומר, במקום לנסות לשנות בעל שהוא לא כל כך מסודר, ואשתו כבר 20 שנה רבה איתו שיהיה יותר מסודר. את רואה, את מנסה 20 שנה והוא לא משתנה. הוא לא מסודר, מסיים לשתות, משאיר את הקפה כאן, מוצאים גרב אחת כאן וגרב אחת שם. ניסית לשנות אותו, זה לא הלך. אז מה יכול להיות כאן חיובי במה ששונה? את יכולה לומר לעצמך, טוב שהוא אדם כזה, ולא כמו שיש גברים כאלה שבימים שהאישה קצת עייפה, או חלשה, יש גברים שהם מאוד מאוד מסודרים ורוצים שהבית יהיה מסודר בלי שום שינוי ממה שצריך להיראות על פי דעתם. ופעמים שמחוללים מהומות בבית, כשמשהו שם לא מסודר ובדיוק בא חבר וראה שלא הכל מסודר. בעלך לא מסודר, יש בזה גם צדדים חיוביים, שכשאת עייפה ולא בדיוק עשית ולא בדיוק סידרת, הוא לא כועס ולא נפגע. תסתכלי במבט כולל על מה שקורה בעולם. כשהאדם מגלה את החיובי במה ששונה, יכול להשלים יותר, להבין זה לסלוח, הרבה יותר קל. אבל אצל רוב האנשים זה לא עובד. לראות את החיובי שבשונה, זה לא כל כך עובד, זה יכול לעבוד בנקודות מסוימות, יש מקומות שמרגישים שהפער יותר מדי גדול בינינו, ומגיעים מזה לריבים ולכעסים. בזה צריכים לעלות מדרגה, להיכנס למסלול יותר גבוה. החוזה מלובלין מספר, פעם אחת הוא אומר, הלכתי לטייל ביער וראיתי שם כפרי בונה בקתה, חוטב עצים, מכין לעצמו ערימה של עצים, מחבר אותם עץ לעץ וכך בונה לעצמו בקתה. ראיתי, הוא אומר, כך מספר החוזה מלובלין, שלחלק מהעצים היו בליטות, הרי כאשר מנסרים את הענפים מצוי שנשארת בליטה כזו. הייתי בטוח שכשהוא רוצה להצמיד עץ לעץ, הוא ינסר את הבליטה.
אבל ראיתי שהוא עשה דבר יותר חכם. במקום לנסר את הבליטה, הוא קדח חור בעץ שאמור להיות צמוד לעץ הזה, וכך, לאחר שהוא הכניס את הבליטה לתוך אותו שקע, לתוך אותו חור שהוא יצר, הוא קיבל קיר הרבה יותר חזק מאשר לפניכם. אצל גדולי ישראל, כל דבר שרואים מנסים להפיק מזה מוסר השכל. אמר החוזה מלובלין, למדתי מזה מוסר גדול לעצמי בשלום בית. כשרוצים שהצד השני ישתנה, צריך לחשוב רגע, אולי יש פתרון אחר. אולי במקום לנסר את הבליטה שלו, אני אקדח חור בעצמי, ואז כשנתחבר ונתאחד, נהיה הרבה יותר שלמים, הרבה יותר מושלמים. נסביר את הדברים יותר בעומק, איך זה בא לידי ביטוי. אחת העבודות הגדולות של האדם בעולם, להפוך מנוטל לנותן. זו אחת העבודות הרוחניות הכי גדולות שיש לאדם, בזה הוא מתדמה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שברא את העולם הוא רק נותן. הוא לא נוטל שום דבר, הוא לא לוקח שום דבר. הוא רק נותן. גם כשהוא אומר לנו תעשו כך או תעשו כך, המטרה היא שאנחנו נרוויח, שאנחנו נחיה חיים יותר טובים בעולם הזה, ונירש חיי העולם הבא. זה בעצם התכלית של כל המצוות, כל ההוראות שהוא נתן לנו בתורה. כשהאדם בא לעולם, הוא רק נוטל, רק לוקח. עם הזמן הוא לומד גם לתת. השלמות של הנתינה היא כאשר האדם משתנה כדי לעשות טוב למישהו אחר. כשהוא אומר, נכון, לאשתי יש איזושהי בעיה בדפוסי ההתנהגות שלה. היא לא בסדר באותו עניין, אבל במקום שאני אשנה אותה, אני אשנה משהו בעצמי, וכך אני בעצם אכיל אותה. אחיה איתה ביחד, ולמרבה הפלא מתברר שכאשר האדם מקריב מעצמו למען הזולת, הוא הופך להיות אדם יותר שמח, אדם יותר אוהב, והשלמות הופכת להיות הרבה יותר גבוהה מאשר לפניכם. הרב דסלר כותב, מדוע כל אומן מאוהב ביצירה שלו? אומן שיצר יצירה, ייתכן שהיא לא כל כך יפה, יש לאומנים אחרים יצירות יותר יפות, אבל האומן אוהב את היצירה שלו, את הציור שלו, את הפיסול, מה שהוא עשה הוא מאוד אוהב. הוא קשור. למה? מה מסתתר מאחורי? אז התשובה הרגילה, כי הוא משקיע. אז מה אם הוא משקיע? מה עושה ההשקעה הזאת? למה ההשקעה הזאת יוצרת אהבה? אומר הרב דסלר, כאשר אנחנו משקיעים, מקריבים למען משהו, אנחנו מרגישים שחלק מעצמנו עבר לתוך אותו דבר. אם יצרתי משהו, ציור, פיסול, אז האומן מרגיש שחלק ממנו נמצא כעת בתוך הדבר הזה. ומכיוון שכל אדם אוהב את עצמו, ממילא הוא אוהב את מה שהוא השקיע בו. זה הסוד שכאשר רואים זוגות שחיים ביחד, אבל אין הקרבה הדדית, היא לא מקריבה למענו שום דבר, והוא לא מקריב למענה שום דבר. היא חיה את העבודה, חוזרת הביתה, יש לו את חשבון הבנק שלה, הוא יש לו את העבודה, חוזר הביתה, יש לו את חשבון הבנק, יש שלום ביניהם, לא רבים, לא מתקוטטים, הכל בסדר. אין אהבה ביניהם. אם אין הקרבה בין בני זוג, אם אין השקעה, גם אין אהבה. אף על פי שנראה, הכל בסדר, חיים בשלום, סוג של שלום קר. כי אף אחד לא מרגיש שחלק ממני נמצא כעת בתוך האדם הזה. מחקרים מוכיחים שאם יש חלילה ילד חולה במשפחה, וההורים נאלצו להיות איתו בבתי חולים, חודשים על גבי חודשים, לשבת לידו לילות שלמים. כאשר הילדים גדלים, מתברר שההורים קשורים לילד הזה יותר מאשר לכל שאר הילדים. ההיגיון היה אומר, הפוך, הרי כל כך טרחנו למענו. ואותם גידלנו בקלות. אבל המציאות היא, כשמשקיעים במישהו, אוהבים אותו יותר. למה? כי חלק מאיתנו עבר לתוך הדבר הזה. זה בעצם היסוד של ההקרבה. שבמקום שאשנה אותה, אני אשתנה. אני אהיה מוכן לקבל אותה כמו שהיא, עם אותן תכונות שלא כל כך. הייתי מעדיף אולי שהאישה תתנהל בבית בצורה שונה, מבחינת סדר, ניקיון, בישולים מסוימים או שהיא. אבל כשהוא אומר לעצמו, אני מקבל אותה כמו שהיא, ואם צריך להשתנות, אז אני אשתנה. אני אשנה את עצמי. הוא קודח חור בעצמו כדי לקבל את הבליטה. הרי יש שם בליטה, יש פה חיסרון. העץ השני הוא בעייתי, יש לו בליטה מיותרת. הוא לא בסדר, צריך להוריד לו את הבליטה. אומר החוזה מלובלין, כשקודחים בעצמנו ומתחברים, אנחנו יוצרים שלמות הרבה יותר גבוהה מאשר שני עצים שעומדים אחד ליד השני, הם מתחברים הרבה יותר חזק. וזה מפתח גדול בשלום בית, כאשר האדם מוכן להשתנות. בזה הוא גם נעשה דומה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נותן ומעניק, וגם כאן האדם נותן ומעניק על ידי שהוא משתנה. הקדוש ברוך הוא לא צריך להשתנות כדי לתת, הוא רק נותן. אבל אצלנו, כדי שיש שלום בית, אנחנו אמורים גם להשתנות.
כל אדם יש בו את כוח הנתינה, לא תמיד הוא מזהה בעצמו. לפעמים מרגישים, אין לי כוחות, אני עוד יכול לתת, אבל זה לא נכון. לכל אדם יש את כוח הנתינה. וכאשר הוא נותן, הוא הופך להיות מאושר. רק חשוב, כאשר נותנים, לתת בסבר פנים יפות. זו נקודה מאוד מאוד מרכזית. לפעמים בעל שרואה שלא הלך לו עם אשתו, היא לא השתנתה. ואז הוא אומר לה, את יודעת מה טוב, מהיום אני משלים עם זה. אבל ההשלמה הזו, הנכונות לקבל אותה, נאמרת מתוך לחץ, מתוך כעסים. נתינה כזו היא לא נתינה מושלמת. נתינה מושלמת היא כאשר היא נעשית מתוך סבר פנים יפות. כידוע, אין אדם שזקוק לחיוך יותר מאשר אדם שלא מסוגל לחייך. אם רואים את הצד השני, את הבעל או את האישה, שהם כל כך עצובים, לא מסוגלים אפילו לחייך, ואנחנו מבטרים, זה יכול להיות ויתור כללי, יכול להיות ענייני, על אותו עניין שרבנו עליו בימים האחרונים. אבל כשבא צד אחד ואומר, אני אהיה הגדול, אני זה שאבטר, אני אתפייס, אז נכון שאני צדקתי, אבל אני אומר שטעיתי, בסדר, אני מתנצל, מבקש סליחה. כשבאים אחד לקראת השני, והדברים נעשים מתוך חיוך, מתוך סבר פנים יפות, נותנים חיים לשני. הגמרא אומרת על הפסוק, ולבן שיניים מחלב, גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב. נתאר לעצמנו אדם שהולך במדבר, עומד להתעלף, רעב, צמא, חסר כל. לפתע פוגש אותו מישהו, נותן לו כוס חלב קר. החלב הזה גם מזין, גם מרענן, גם מרווה. הוא החיה אותו. אומרים חז"ל על הפסוק, ולבן שיניים מחלב, גדול המלבין שיניו לחברו. מה זה מלבין שיניו? יש אדם שמחייך, אבל מה שנקרא חיוך מאולץ. הוא מחייך כדי לצאת ידי חובה. החיוך הזה הוא לא מושלם. חיוך מושלם זה כשמלבין את שיניו, חושף את השיניים. זה חיוך מאוזן לאוזן מה שקוראים היום. כשהחיוך הוא חיוך מלא, חיוך אמיתי, אתה נותן לו חיים יותר מאדם שמשקה אותו חלב. לכן במילה חיוך נמצאת המילה חי. כי בעצם לחייך זה להעניק חיים. כשאתה מחייך אתה נותן חיים לשני. זה גם מעיד שאתה גם בן אדם חי. שאתה מסוגל לתת משלך, מסוגל להפוך אנשים אחרים להיות מאושרים. אמנם יש כאלה שברחוב מחייכים הרבה, אבל רק מגיעים הביתה, שכחו את המושג חיוך. הופכים להיות עם סבר פנים עצובות, כעוסות, לחוצות. רק הטלפון מצלצל, פתאום הופכים להיות מאושרים ושמחים. אגב, עצה טובה לגברים, זה נכון גם הפוך, אבל אצל גברים זה יותר מצוי. אם אתה רואה שאשתך לא מסכימה שתשב עם חברים, שתביא חברים הביתה, תשב איתם עם ארוחה או משהו, היא לא מוכנה שתלך להורים, היא רוצה לנתק אותך כמה שיותר מההורים, וזה מאוד מכעיס גבר. למה אשתי רוצה לנתק אותי מההורים? למה היא לא אוהבת שאני מדבר עם אמא שלי? גבר כזה צריך לערוך חשבון נפש, תנסה לצלם את עצמך, איך אתה מדבר עם האמא בטלפון, ואיך אתה מדבר עם אשתך בטלפון. אם האישה קולטת שכשבעלה מדבר איתה, הוא עצוב ועצבני ומנסה לסיים את השיחה כמה שיותר מהר. וכשהוא מדבר עם האימא, חזר להיות ילד. קיבל חיים ומחוייך ומאושר. האישה מרגישה, רגע, למי הוא קשור? אליי או לאימא שלו? בתורה כתוב שכשאדם מתחתן, יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. לכן גבר חכם צריך לדעת, אם אתה שמח עם החברים, באותה מידה תהיה שמח עם אשתך. אתה מחייך לאמא, מדבר איתה בהתלהבות, באותה התלהבות דבר עם אשתך. אם האישה תרגיש שהיא מקבלת יחס חם ואוהב מבעלה, לא יפריע לה שהוא שמח עם אמו, לא יפריע לה שהוא שמח עם חבריו, היא לא תנסה לסגור אותו. כי טוב לה, היא מקבלת את מה שהיא צריכה. אבל כשהיא רואה שבמקום שאני אקבל, מישהו אחר מקבל, אז היא בצדק נכנסת לתמונה. מה קורה? אני אשתך, לא אישה אחרת. זו נקודה שמצויה מאוד, שבני זוג מגיעים לריבים וכעסים ולא שמים לב שהכל מתחיל מהיסוד הזה. כאן בגמרא, במסכת יבמות, יש עוד עצה נפלאה שהיא מאוד מתחברת למה שדיברנו עכשיו. מספרת הגמרא, רבי חייא, הווקא מצערי לדוית הוא. רבי חייא, הוא היה אחד מגדולי החכמים בתקופת רבי יהודה הנשיא, בתקופת המשנה. הוא אמנם נולד בבבל, אבל עלה לארץ ישראל כדי ללמוד אצל רבי יהודה הנשיא, והפך להיות חברו הטוב ותלמידו. הרבה סיפורים יש על אותה תקופה. ורבי חייא,
אהבה כמצערה לדוויתו. אשתו הייתה מצערת אותו הרבה. הייתה לו אישה קשה שהייתה מאוד מקשה עליו את החיים. כי אהבה משכח מידי, מספרים חז"ל, כשהיה מוצא איזה דבר, כלומר כשהיה נמצא בחנות ורואה שיש איזה תכשיט או איזה מאכל טעים שהוא יודע שאשתו מאוד אוהבת, צייר לבסודרי ומייתן ניהלה. היה צורר אותו, כלומר היה עוטף אותו יפה ומביא לה כדי לשמח אותה. כלומר לא רק שהוא לא היה רב איתה, עוד היה עושה כל מאמץ להפוך אותה לאישה הכי מאושרת בעולם. אמר לרב, רב היה גם קרוב משפחתו וגם תלמידו וחברו, אמר לו, והקה מצערה ללמור, הרי היא מצערת את כבודו. איך אתה יכול להשקיע בה כל כך הרבה אחרי כל מה שהיא עושה לך? אמר לו, דיינו שמגדלות בנינו ומצילות אותנו מן החטא. כאן רבי חייא במשפט הזה נתן לנו מפתח גדול לשלום בית, מה קורה כשלאחר החתונה יש לנו טענות ורואים חוסר התאמה. אומר רבי חייא, דיינו שמגדלות בנינו, כלומר, די לי בכך שהיא מטפלת בילדים כמו שצריך, ומצילות אותנו מן החטא. עצם זה שאני נשוי ולא צריך להיכנס למחשבות לא טובות, לי זה מספיק. בואו נעמיק, מה בעצם אומר כאן רבי חייא? אומר רבי חייא, נכון שאתה צודק, שעל פי הסטנדרטים של העולם, האישה הזו אישה קשה. וקשה לחיות איתה, כל גבר אחר לא היה מסתדר איתה. אבל אני צמצמתי את הציפיות לשני דברים. ואם את הציפיות האלה אני מקבל, היא עומדת בציפיות האלה, תדע שאני הגבר הכי מאושר בעולם. אז כשאני רואה דבר שאני יודע שהיא תאהב, אני קונה לה מכל הלב. לכן חז"ל מדגישים שגם היה עוטף את זה יפה. היה מגיש לה מתוך אהבה, לא מביא וזורק על השולחן רק לצאת ידי חובה, יש לך יום הולדת, תקחי, שלא תבואי בטענות. אלא הוא היה בא מכל הלב. ויש כאן עצה נפלאה כשרואים שניסינו לשנות, עשינו הכל, וזה לא הלך, לצמצם את הציפיות. כל זמן שיש לנו ציפיות, אנחנו מתאכזבים שוב ושוב. אישה מבעלה, בעל מאשתו, כי מצפים כל הזמן. ניסינו, שנים, זה לא הלך. מצמצמים את הציפיות. כשמצמצמים את הציפיות, גם אין אכזבות. כל אדם שרואה שיש לו מתחים בבית, שווה שישב עם עצמו פעם אחת שיש לו קצת זמן, ירשום לעצמו את כל הנקודות שגורמות לכל הקצרים והסכסוכים שיש בינו לבין אשתו. בדרך כלל כשבודקים רואים שגם בני זוג שרבים המון על מקרים שונים, בדרך כלל מדובר בענפים שנובעים משורש אחד, או שניים שלושה שורשים, אבל לא יותר. אף על פי שהם ישבו לספר את כל הסיפורים של הקצרים שיש ביניהם, אז יכולים לשבת שעות וימים ולספר כשכאן קרה, אבל כשבודקים מאיפה הכל נובע. לכן כשיוצא לשבת לפעמים עם זוגות שיש מתחים ביניהם, אני שואל אותם, שואל את האישה, מה הם הנקודות? לא כל הסיפורים, אבל השורשים. שניים, שלושה דברים שאת אומרת לעצמך, אם בעלי משתנה באלה, אני הופכת להיות מאושרת. אותו דבר הבעל. מהם הנקודות שאתה אומר לעצמך, אם אשתי משתנה בנקודות האלה, אני הופך להיות אדם מאושר. בדרך כלל אנשים אין להם יותר משתיים, שלושה נקודות מרכזיות, בדרך כלל למשל ביקורת, אני לא יכולה שהוא מאיר לי יותר מדי, אני רוצה שיתייחס אליי יותר, או שהוא טוען יותר מדי ביקורתית, יש שורשים. בדרך כלל כשיושבים עם גורם שלישי, אז הוא גם יכול יותר לתת את האיזון. את הולכת לקראתו באלף, בית, גימל, אתה הולך לקראתה, באלף בית גימל. ובעניין הזה, בשלום בית זה כמו בכביש. איך אמרו בכביש? אל תהיה צודק, תהיה חכם. ככה גם בשלום בית. גם אם צד אחד מרגיש, אבל הצדק איתי, יכול להיות שאתה צודק, אבל אתה רואה שלה זה מאוד מפריע. אפילו תקרא לזה שיש לה איזה טירוף הדעת, היא לא נורמלית בעניין הזה, יכול להיות. אבל אתה רואה שזה מאוד מפריע לה בקיצוניות, אז תשתנה אתה. את מרגישה שלבעלך יש איזה טירוף בעניין הזה, אפילו שאת צודקת, אבל אתה רואה שאצלו זה עניין קריטי. אז תשתני, תלכי לקראתו. אבל זה צריך בדרך כלל גורם חיצוני שייתן את ההדרכה, איך כל אחד הולך לקראת השני, כדי להגיע באמת לאיזון הנכון. אבל רבי חייא כאן מלמד אותנו יסוד גדול. כשמצמצמים את הציפיות, גם אין אכזבות. לפני החתונה יש המון חלומות, יש הרבה תוכניות, ולא קל לוותר על החלומות האלה. אבל
בתחילה מדברים, פותחים, בני זוג יכולים גם לשבת בינם לבין עצמם ולדון בעניין, והכל כמו שאמרנו קודם, מתוך סבר פנים יפות, מתוך אווירה טובה, לא בפנים חמוצות וכעסים והתרסות. הרי בכל מקרה אתה יודע שבסוף אתה תגיע למסקנה שתכננת מראש להגיע אליה, שאתה הולך לוותר. אז למה תוותר מתוך עצבים? למה תגיד לה, טוב בסדר, אז נלך להורים שלך השבת, ואתה רב איתה על זה כל השבוע ומחמיץ פנים? החלטת ללכת, תעשה את זה בסבר פנים יפות. כמו שהזכרנו קודם, יש אנשים שבמקומות עבודה הוא יותר וטרן, יותר סלחן, יותר הולך לקראת, אבל בבית עם אשתו מאוד קשוח, מאוד רציני. זה לא צריך להיות כך. כתוב מבשרך, זה לא תתעלם. אשתו של האדם היא האדם הכי קרוב אליו, חלק מבשרו. ברגע שנתן לה את הטבעת, אומר הזוהר הקדוש, שניהם הפכו להיות נשמה אחת. לפני שהנשמה יורדת לעולם היא שני חלקים, רק הם מאוחדים. כשיורדת לעולם היא מתפצלת. מתי שוב היא חוזרת להיות נשמה אחת? כשיש את הטבעת, הרי את מקודשת לי עם החופה, עם השבע ברכות. אז אם כלפי אחרים האדם מתנהג כל כך יפה, בעל חסד, למה שלא יהיה עם אשתו? היא צריכה להיות לפני כולם. יש אנשים שעוזרים לכל השכונה, כל מי שצריך עזרה בשכונה יודע שהאדם הזה, אתה רק פונה אליו, הוא תמיד יעזור, כי יש לו טוב לב נדיר. כלפי אשתו זה לא כך. והפוך, על פי ההלכה היא קודמת לכולם. מספרים שאדם אחד היה טיפוס כזה, תמיד בשכונה, מי שרוצה, הוא הראשון שבא לעזור לו. פעם אחת הלך ברחוב, והוא רואה שם, היה כביש ארוך, רואה בסוף אישה נסחבת עם סלים, מאוד קשה לה ללכת עם הסקיות. אז הוא צועק לה מתחילת הרחוב, גברת, תניחי, אני כבר בא, אני עוזר לך, הוא תמיד הראשון שעוזר. כשהתקרב, ראה שזו אשתו, אמר לה, תתקדמי הביתה, עוד מעט אני בא. על פי ההלכה, אשתך קודמת לכולם. אותו הדבר גם בענייני צדקה. בהלכות צדקה יש הלכה, מבשרך זה לא תתעלם. אדם שיש לו כסף שהוא רוצה לתת לצדקה. הוא מכיר אנשים בשכונה שהם זקוקים למזון, אבל יש לו גם אח שגר באיזה עיר רחוקה, ואותו האח לא גומר את החודש, קשה לו. אז פעם מישהו שאל אותי שאלה כזו, הוא אומר, תשמע, לתת לאחי זה לא חוכמה, הוא אחי. אולי יותר נכון לתת לאנשים זרים, זה גדולה שאני נותן לאנשים זרים. יכול להיות שהשכל האנושי אומר כך, אבל על פי ההלכה, מבשרך זה לא תתעלם. קודם כל צריך לדאוג לבני המשפחה, אחר כך לדאוג לאחרים. והוא הדין גם כך בעניין הזה של האישה, קודם כל לעזור לה, ואחר כך לעזור לאנשים אחרים, לארגוני חסד, למקומות אחרים. זה יסוד גדול. נמצא בסיכומם של דברים, אדם שלפני החתונה עושה את המקסימום לבחון ולבדוק האם הניגוד בינינו הוא ניגוד מקצר או ניגוד משלים. לחפש זהות כמו תאומים זהים, לא צריכים לחפש שבני זוג יהיו זהים. תאומים זהים בגוף, יש אנשים מחפשים אדם שזהה באישיות, זהה בנפש. לא תמיד זה טוב. לפעמים דווקא הניגוד יוצר השלמה. יחד עם זאת, צריך לראות שזה ניגוד משלים ולא ניגוד שמקצר. לאחר החתונה, אם כבר נשואים ומגלים שבכל זאת יש כאן פערים גדולים בינינו, במקום להגיע למתחים, לכעסים ולנסות לשנות את השני, יש כמה עצות טובות בעניין הזה. העצה אחת, לראות את החיובי שבשונה, לראות מה טוב דווקא במה שהוא שונה ממני. אז נכון שיש זמנים שזה מפריע לי, אבל בזמנים אחרים אני דווקא מרוויח מזה. אז שווה לשלם את המחיר כאן ולהרוויח שם. זה דבר אחד. דבר שני, היסוד שלימד אותנו החוזה מלובלין, שבמקום להוריד את הבליטה של השני, עדיף לקדוע חור בנו ולתת חיבור, ואז ההקרבה יוצרת שלמות. בזה אנחנו גם דומים לקדוש ברוך הוא, שהופכים מכאלה שנוטלים לנותנים, מנוטל ומקבל, האדם הופך להיות נותן ומשקיע ומקריב, גם מרוויחים שמחת חיים בצורה כזאת, מרגישים שהאהבה פורחת, הרגש הולך וגדל דווקא כשמקריבים, והיסוד שלימד אותנו רבי חייא, שלעיתים צריך דווקא להנמיך ציפיות. כשרואים שניסינו, הסברנו, דיברנו, ביקשנו, זה לא הלך, עדיף לצמצם את הציפיות, להתמקד במה שיש ובאמת טוב, וזה חשוב בעיקר, או אפילו להגיע להסכם. יש חמישה דברים שחשובים לי, אבל שלושה אני מוכן לוותר, בשניים האלה תשתדלי ללכת לקראתי, אני מהיום לא מאיר לך על שלושת אלה, אף על פי שאת יודעת שדעתי אחרת, אבל אני מוכן לוותר, בשניים האלה את תלכי לקראתי, באופן כזה שניהם יכולים להגיע לשלום בית. ונסיים בדברי חז"ל, שהשלום בית הוא כל כך יקר אצל הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך שהוא אומר, ימחה שמי במים, ובלבד שיש שלום בין איש לבין אשתו. כידוע, יש איסור מהתורה
לא תעשון כן להשם אלוקיכם. על עבודה זרה כתוב, את פסילי אלוהיהם תשברון, אשריהם תשרפו באש, היה עץ אשרה שהיו עובדים אותה, סוג של... אז כל זה צריך לבטל. לא תעשון כן להשם אלוקיכם. כלומר, אסור לאדם למחוק את שם השם. הפוסקים דנים אפילו האם מותר, כשרוצים בבית כנסת, לשבור משהו כדי לתקן, האם מותר, פסקו שמותר כי זה לתועלת. אבל דנים בזה, שזה לא עניין פשוט. למחוק את שם השם זה אחד האיסורים החמורים שבתורה. ובכל זאת, כשיש מתח בין בעל לבין אשתו, אומרת התורה, אמר הקדוש ברוך הוא, ימחה שמי במים, ובלבד שיש שלום בין איש לבין אשתו. ומזה צריך ללמוד מוסר גדול לעצמנו. כשיש מתח בין הבעל לבין אשתו, למה הוא ביקש ממנה שתהיה מוכנה בשעה 7, כבר 7:50, והיא עדיין ליד הראי. וזה מאוד מכעיס אותו. או ביקש שהיא תבשל משהו והיא בישלה מאכל אחר בדיוק כשהוריו הגיעו, וזה בדיוק מה שאימא שלו תמיד אומרת שהיא לא אוהבת. והוא מאוד כועס. והוא רוצה לריב איתה. לפני שאתה רב, או את עם בעלך, צריך לחשוב לעצמנו. האם מה שקרה כאן יותר גרוע מלמחוק את שם השם? ודאי שלא. אז היא לא מוכנה בזמן שאמרתי, אז זה לא יסתדר כמו שרציתי. זה יותר גרוע מלמחוק את שם השם. אם הקדוש ברוך הוא מוכן שימחה שמו במים, ובלבד שיש שלום ביני לבין אשתי, אז קל וחומר שאני צריך להקריב את העניין הזה, ובלבד שיש שלום ביני לבין אשתי. והמשנה אומרת, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. יש מצוות שאדם מקבל עליהם שכר רק בעולם הבא. יש מצוות שהמשנה מונה בתחילת מסכת פאה, שהאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה. נכון שהקרן עולם הבא, אבל יש לו ריבית, שהוא מקבל את הפירות כבר בעולם הזה מקבל שכר. אחד הדברים זה הבאת שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו. אז מי שקורא את זה בדרך כלל מרגיש, טוב, כשהשכנים יריבו, אני אלך לעזור להם כדי שיהיה לי עולם הזה, לא רק עולם הבא, גם עולם הזה, אוכל פירותיהם בעולם הזה. אבל צריך לזכור שהבאת שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, זה לא רק השכנים. זה גם בינו לבין אשתו, כשהוא עצמו ואשתו, יש מתח ביניהם. והוא מקריב, זה ודאי דבר שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, לא חייב לעשות שלום בין אחרים. אם הוא מקריב לשלום בינינו, ודאי שהקדוש ברוך הוא נותן לו את השכר שאוכל פירותיהם בעולם הזה. נסיים בברכה שהקדוש ברוך הוא יברך את כולם לשלום בית אמיתי, להקים בתים נאמנים בישראל, מי שעדיין לא נשואים, ושנזכה לחיים טובים ברוחניות ובגשמיות. איך הייתה הרצאה? חבל הזמן. סוף הדרך. אוהבים את הרב, אוהבים את הידברות. תותח, נו, הרב זמיר. שכמו במעלה. יש המון המון מה ללמוד ממנו. מדהים. הרב מאמין חזק. כל שאלה הוא עונה, אין דברים כאלה. תמיד לומדים משהו מהרצאות של הרב זמיר כהן, וגם היום למדתי. כמה חוכמה, כמה. כל שבוע אני עוזבת את הכל ובאה ממש מדהים. מקרב, נהנים. כיף לשמוע אותו, נעים. במילים פשוטות, בגובה העיניים, גם בשבילי, שאני עדיין לא בתשובה, בעזרת השם. מדבר לעניין, מחבר בין תורה ובין אקטואליה. נאמבר וואן. מרומם את הנפש מאוד מאוד. מעניין, מעמיק, משרה שלווה. הפך להיות משהו די קבוע אצלי, כל ימי חמישי אני משתדל להגיע ולהביא גם את המשפחה. אפילו שיש לי אירועים, חתונה, אירוע מסוים, אני מבטרת, אני מגיעה להרצאות שלו. זה יותר חשוב לי מכל דבר אחר. חשוב וכדאי לעוד הרבה אנשים לבוא ולשמוע אותו. אשרי עם ישראל שזכו ברב כזה, אין לי מה להוסיף יותר מזה.